העניין על הפסוק, לעולם השם דברך ניצב בשמיים, אז מביא האדמו"ר הזקן בשער הייחוד ואמונה פרק א', וגם באיגרת קודש, כ"ה, מביא ציטוט משם הבעל שם טוב. וגם למרות שיש עניין זה גם במדרש תהילים, זאת אומרת, במקום לצטט מהבעל שם טוב, יכולת להביא את זה מהמדרש. למה האדמו"ר זקן בחר להביא את זה מהאדמו"ר זקן? אז כפי שנתבהר, גם בלקוטי תורה, זה ספר של האדמו"ר זקן על פרשות השבוע, בדבר המתחיל, כי ביום הזה יכפר, כוונה מיוחדת בזה שהוא ציטט את זה מהבעל שם טוב. כי ביום השני היה מאמר יהי רקיע, שהוא הניצב בשמיים, וזה יהיה לזיכרון עולם. כי למה? כי ביום שני חי אלול נולד הבעל שם טוב. זאת אומרת, הציטוט של אדמו"ר, שאדמו"ר הזה כן הביא, בשם הבעל שם טוב, את העניין הזה שזה, הרעיון הזה גם מופיע במדרש. זה יכול לצטט מהמדרש הרבה יותר עוצמתי. אני לא יודע, אנחנו לא יכולים לשקול במצוות, בתורה מי יותר עוצמתי, הבעל שם טוב או המדרש, אבל היה מתקבל יותר מאשר בשם הבעל שם טוב. אבל הוא הביא את זה בשם הבעל שם טוב. כי אצל הבעל שם טוב, היום השני, אצלו יש לזה עוצמה פנימית יותר. הוא נולד ביום הזה, הוא נולד ביום שני. זה היה חי אלול, אבל נולד ביום שני. אז היום השני, כך, אצל הבעל שם טוב זה משהו אישי. מה שאנחנו יכולים ללמוד מהסיפור הזה, זה בעצם, כשאנחנו עושים מצווה ויש לנו קשר למצווה, נחפש את הקשר המיוחד למה שאנחנו לומדים. ואז האמרה, בדיוק, התחברת אליו יותר. אז הבעל שם, האדמו"ר הזקן רצה להתחבר לאמרה הזו דרך הבעל שם, מה שהבעל שם טוב אומר, ואז אתה התחברת הרבה יותר לעניין, מאשר יש דוגמה לזה, אני לא יודע אם זה אותו דבר, אבל באחרות יותר, יש בפרקי אבות, קטע שאומר, אני צריך לזכר בה, אני לא רוצה לצטט לו נכון, טוב, שם הוא מצטט פסוק, לא משנה, הוא מצטט פסוק, שמואל הקטן אומר, ואז הוא מצטט פסוק, אם מצטט פסוק, אז למה זה אתה אומר? זה הפסוק אומר. אם היה מוסיף לזה, פירש את הפסוק, משהו, אבל הוא רק מצטט את הפסוק וזהו. אבל להיות שהיה חי בזה, הרגיש קשר אישי לנושא, זה הפך להיות שלו. למרות שזה, כך גם כאן, האדמו"ר הזה כן רצה להתקשר לבעל שם טוב, להביא שזה, זה לא אבסטרקטי, שזה יהיה פרקטי. זה הרעיון בנושא שהרבי כותב היום ביום יום. בספר המצוות, לומדים היום את המצווה, עדיין במה שאסור לאכול בקורבנות, פסולי המקודשים, מה שנקרא, הלכות פסולי המקודשים. הקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו, המצווה קוף למד א', אז רש"י הזהיר אותנו הקדוש ברוך הוא מלאכול נותר. דיברנו כבר על זה שנותר זה אוכל של... מה? לא, נותר זה קורבנו, זה קורבן שלא הספיקו לאכול אותו בקצבת זמן שהקדוש ברוך הוא נותן. יום אחד, יומיים, נותר, נגמר, עדיין הפריש יותר להתמלא, זה יש מספיק בשר. אז צריך לשרוף אותו, זה אומר שאסור לאכול אותו. התורה גם מדברת על זה שאסור לך לאכול אותו. אז רש"י זרם מלאכול את הנותר. והוא מה ש... מה זה מנותר? הוא מה שנשאר מהבשר הקדושים אחר זמן הקבוע לאכילתו. ועכשיו פה הרמב"ם מנסה להסביר שלמרות
ולא בא בלשון התורה, זרה מפורשת לאסור את אכילתו, אלא נדבר בתורה העונש שלו, החיוב קראת למי שאוכל אותו. כמו שכתוב, ונותר עד היום השלישי באש ישרף, ואם אכל יאכל ביום השלישי, פי גולול לא ירצה. ובאוכלו אבונו יישא, כי את קודשי השם חילל ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אכלת מהקורבן אחרי... בדיוק, מהפסר של הקורבן הזה, אחרי הזמן שלה, זה... משפט כמו יום כיפור, היה יותר. כן, והרמב״ם ממשיך להסביר בנושא הזה קצת, את הנושא למה זה כתוב בצורה כזו, אבל זה קצת יותר ארוך, אז הרעיון מובן, מה? הקורבן לא התקבל. זה בנוסף שהקורבן לא התקבל. האדם עשה חטא, הוא צריך לתקן את החטא הזה. בתפילה אנחנו עוברים לקטע שכתוב, שאנחנו אומרים ריבון כל העולמים, לא על צדקתנו אנחנו מפילים תחנון לפניך, כי על רחמך הרבים. זה גם כן קטע מאוד מיוחד, זה מאותו קבוצת תפילות שלפי רוב הדעות הם נוצרו, הסתפחו לה, סיפחו אותם לתפילה בזמן שאותו מלך שגזר שאין להגיד קריאת שמע, יהודים אסור להם להגיד קריאת שמע. המלך הזה האמין שיש יותר מאלוקים אחד, ושמע ישראל מסמל שהשם אחד, אין מציאות נוספת. אז הוא פשוט היה שולח את השוטרים שלו לבתי כנסת שלא יגידו, לעשות בטוח שלא אומרים. ולמדנו את... לא, אז שם אמרו את ה... עקפו אותו ברעיון, למדנו על זה, עקפו אותו ברעיון שעשו, תגיד, קריאת שמע לפני זה, בבית. לולם יהיה אדם, ירא שמיים, בסתר. ולכן גם כן הוסיפו את השמע ישראל בתפילת כתר, במוסף, כשאז הוא כבר הלכו מהבית כנסת השוטרים. אבל... אז באותה קבוצת תפילות שהוסיפו, נוסף לקריאת שמע, הוסיפו גם את העולם יהיה אדם ירא בסתר, וגם את העולם, את הקטע ריבונו כל העולמים, שמה זה אומר? שבינם צריך להבין שאנחנו בעצם לא מבינים את הנהגה של הקדוש ברוך הוא. כמו שיהיה בהמשך, מה אנו, מה חיינו, מה חזינו, מוזרים 7 פעמים, מה, וחזל אומרים, למה לעשות בו 7 פעמים את המה הזה? מה אנו, מה חיינו? נגיד לזה עוד מעט. בהמשך, אם אתם רוצים בהמשך שורים, נגיד לזה. אז ההסבר הוא פשוט. שלמה המלך אמר 7 פעמים, הבל, הכל הבל. אז כלרמוז על מה אנו, מה חיינו, זה אותו הבל שאנחנו מדברים עליו. שאנחנו... וזה בעצם שאנחנו צריכים להבין שנכון, אנחנו לא מבינים איך, מה הקדוש ברוך הוא עושה, מה הקדוש ברוך הוא... מה חיינו? מה זה? זה הקדוש ברוך הוא, ההתנהגות שלו, המחשבה שלו היא אחרת לגמרי. אז כשאתה מתנהג בעולם, לא תמיד אנחנו יכולים להבין. יש דברים שאנחנו לא יכולים להבין, אף אחד לא יכול להבין מה שקרה בשבת. ב-7 לחודש. אבל... אנחנו לא מסתכלים על המספרים המניין הגויים. אבל יש פה עניינים שאנחנו לא מבינים אותם. וזה מה שאנחנו רואים בתפילה הזו. גם בו, המלך הזה, בקדוש ברוך הוא רוצה שנגיד קריאת שמע, פתאום שם לנו רגל. ואנחנו לא נגיד את זה בתפילה, נגיד את זה, נעקוף אותו. יש פה דברים שבהנהגו, וזה הוסיפו בתפילה, כהכנה לתפילה, להבין שלפעמים אנחנו לא מבינים את הכל, ולא יכולים להבין הכל. לא כל כך ברור. כמו שביום כיפור שיוצאת השכינה, שהם מדברים אחרי כל הצדיקים, מה קרה להם, כל הגדולים. הם לומדי תורה יומיים. כאילו, דברו עוד מילה, אני מעלת העולם במים. בסדר, זה כבר, זה, שמה זה נקודה אחרת. אם אתה לא זוהר, כתוב, אני אחזיר את העולם לתוהו ובוהו, כתוב שם. כן. שם ההסבר הוא
שאם אתה, אני אסביר לך פה, תשאל אותי על מה שעשיתי שם, ולמה עשיתי שם, ולמה, עד תוהו ובוהו, מאיפה התחיל העולם מתוהו ובוהו? אז אני צריך להתחיל להסביר לך עכשיו הסבר לכל... זה אבל המשפט שלנו, לומדי תורה יומיים, כאילו, מדברת עם הצדיקים, אבל עם כל הכבוד, אתם לומדי תורה יומיים, הפרק שלכם הוא כזה קטן בעולם, בשבילכם להבין לאן להגיע. זאת הנקודה, נכון, אנחנו לא יכולים להבין את הכל. צריך לקבל את הכל, שכל מה שהקדוש ברוך עושה זה הכל לטובה, אבל שיראה לנו שזה יהיה הטוב הנירי והנגלה, שזה יהפוך לדבר טוב מאוד, לא רק במחשבות הפוליטיות של העניין, אלא במחשבות של עם ישראל, שתבוא הגאולה מיד, אמן.